בחג השבועות מסיימים את סיר החיטים שמתחיל מהיום שלמחרת ליל הפסח. ככתוב בתורה, בחג הקציר ביקורי מעשיך אשר תזרע בשדה. בחג השבועות עושים את ביקורי ראשית הפרי. כתוב בתורה, ראשית ביקורי ילדך תביא בית אוהליך. חג השבועות הוא חג פרי האדמה. ארץ ישראל היא ארץ חיטה ושעורה, גפן ורימון, ארץ זית שמן ודבש. ואלה שבעת המילים שהשתפכה בהם ארצנו. חיטה, שעורה, גפן, תאנה, רימון, זית, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו עולים אבותינו ברגל לירושלים אל הכהן הגדול שבבית המקדש כדי להביא ביקורי ראשית פרי האדמה.
שדנו וגנינו הבשילו יבולים, קרנינו מקשותינו קיפלו פרי גדולים. כלים, כלים תפוחים, ענבים, ענבים ושקדים, קנו דרך לנו, בכפורי ביטנו, הבטות והבטלים, הבטות והבטלים.